מה שקרה בממ"ד זה שנשברו כל האמונות הבסיסיות שלנו במערכות המדינה מהיסוד. תחושת חוסר האונים היא משהו שמאוד קשה לבטא במילים. שחברים שלך ממשיכים לשלוח לך הודעות נורא קשות, שאח שלך שולח לך הודעה שנכנסים אל המחבלים לדירה, בשעה 10, 3.5 שעות אחרי שהתחילה המתקפה, ברור שהמשבר אמון הוא כזה שאתה אומר, הם כולם כשלו מלמעלה עד למטה ואין להם מה, כאילו, אין דרך לשקם את זה בכלל. ברוכות וברוכים הבאים להסכת קשה להאמין. סדרת מפגשים עם הישראלים והישראליות שאחרי ה7 באוקטובר התנפצו להם האמונות. וכן, זה כנראה משפט שאפשר להגיד על רבים מאיתנו. יונתן שמריז, אני חושבת שזה לא יהיה מוגזם להגיד שזה שם שהרוב הישראלים מכירים. הסיפור שלך שהתחיל בממ"ד בכפר עזה, המאבק להחזיר את אלון שנחטף, מאבק שהסתיים בצורה טרגית, ועד טקס המשפחות, הנאום שלך, שאפשר אולי להגיד, הנאום המכונן שלך בטקס המשפחות שנה ל7 באוקטובר, זה סיפור שאני לא יודעת, הפך אותך בעל כוחך או לא בעל כוחך לסוג של סמל, וזה סיפור שרוב הישראלים מכירים. אני רוצה שהיום ננסה לדבר על הסיפור שמאחורי הסיפור. כאילו, לסיפור העמוק יותר שמניע אולי, או נבע או נולד מהסיפור הזה שאנחנו כבר למדנו להכיר. ונקודת ההתחלה בעצם זה הצטלבות של שני הסיפורים. ואני חושבת שהיא מתחילה בממ"ד בכפר עזה, ב7 באוקטובר. אתם יושבים שם אתה ואשתך, נטלי, נכון? שרק השתחררה מבית חולים כמה ימים קודם, הריון בסיכון. הייתה שבוע בבית חולים, כן. ויאלי, בת 2, אמורה לחגוג יום הולדת, ובחוץ מתחילה מלחמה. כן. באיזה שלב אתה מתחיל להבין את גודל האירוע, את גודל השבר? מיד שאשתי מעירה אותי, שנטלי מעירה אותי ב6:30 בבוקר, אני מבין שמה שקורה זה משהו חריג. כן? כן, אני מבין שיש פה אירוע חטיפה על הגדר. זה מה שאני מדמיין לפחות, זה מה שאני מבין. אני גר 30 שנה בקיבוץ, אני מכיר, הייתי בכל המלחמות, יודע להבין סדרי גודל, יודע להבין פחות או יותר מתי זה לא משהו רגיל. אמרתי לה גם, אמרתי לה, תשמעי, זה אירוע חטיפה על הגדר. איך הרגשת את זה? מה הרגשת ששונה? הכמות של הטילים זה היה משהו שהיה מאוד קשה. אני חושב שעד אז לא חוויתי אירוע כזה. והייתי בהרבה מאוד אירועים. אירוע שבו הזעקות הן בלופ, תוך כדי נוחתים טילים, הבית רועד, הכל כמויות אדירות, והכל נורא נורא אינטנסיבי. ואז עידו שולח לי הודעה, עידו אחי הצעיר, הוא בכיתת כוננות, הוא כתב לי שיש מחבלים ביישוב, וקראו להם לקחת נשקים. גם אז לא חשבתי שזה הסדר גודל, עד שראיתי איזה סרטון בקבוצת וואטסאפ שלא קשורה לקיבוץ, של טנדרים עם מקלעים נורא גדולים, נכנסים אחד אחרי השני בשער של כפר עזה. וגם אז היה לי מאוד קשה להבין שזה האירוע, ואז פתחתי איזה וואלה, ynet, וראיתי אותו טנדר של טויוטה לבן עם מקלע כבד, מול תחנת משטרה בסדרות, ואז הבנתי שזה אירוע אחר לגמרי. עכשיו, כשיושבים אני לא יודעת אם אי פעם, אתה יודע, קשה אפילו לשאול את זה, כזאת שאף אחד לא דמיין, אולי אני אשאל, האם אתה אי פעם דמיינת שמצב כזה יכול לקרות? לא. לא. לא בסדר גודל הזה. אבל בוא נניח שמדמיינים שמשהו כזה עומד לקרות. מה הציפייה, כאילו? מה הדבר הזה שכולם אמרו, נניח שיקרה, יהיה איזה חדירה של מחבל, 2, אתה יודע, המקסימום שאפשר היה לדמיין. איך סנריו כזה, בדמיון שלך, איך הוא היה אמור להסתיים? הוא היה צריך להסתיים מהר מאוד. מעורבות של גם חיל רגלים וגם חיל אוויר, שמסיים את האירוע והולך לפרצות בגדר וסותם אותם קודם כל. ומתחיל לקטר יישובים שנכנסו אליהם מחבלים ומתאר אותם. נפגשתי עם מי שעושה את התחקיר על כפר עזה, חודש לפני שהוא פרסם אותו.
ואמרתי לו, תשמע, אני הייתי אמנם לא ותיק כמוך בצבא, אבל הייתי את הזמן שלי. אני יודע שבצבא, שיש כאוס, לא יודעים מה עושים, הכל זה, יש מגירה, יש מעטפה, אנחנו לא יודעים מה עושים, הולכים למגירה, פותחים את המעטפה, א', ב', ג', יאללה. היה לכם דבר כזה? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, לא הכנתם תרחישים למקרה כזה? אמר, לא יכולנו לדמיין. אמרתי לו, תשמע סיפור שהיה באמת. יש לי חבר מאוד טוב ששקל לעבור עם בת זוגתו מרמת אביב, היא מרמת אביב, הוא מכפר עזה, חבר ילדות שלי. ביוני הם ישבו אצלי במרפסת בבית. מהמרפסת שלי אפשר לראות את עזה. והיא פחדה, היא אמרה, שמריס, תגיד, מה עכשיו 3,000 עזתים באים בגדר? הוא אומר, יאללה, אנחנו נכנסים, רז ביניהם, הוא לא משנה מה, אנחנו נכנסים. מה קורה, מה זה? לא, יש מכשול, יש חיל אוויר, טרמפול בינינו לבינם, יש בסיס בנחל עוז. עכשיו, היא מצליחה לדמיין, היא לא מצבה, היא לא זה, היא מדמיינת. לכם משלמים לדמיין את הדבר הזה. אתם, כל הקריירה שלכם בנויה על זה שתדמיינו את כל התרחישים, אחי, זה ותבנו אותם לכל מקרה שלא יבוא. והיא, זה הדבר הראשון שהיא שאלה אותי. אז איך יכול להיות שאתם אמונים על הביטחון שלי, לא דמיינתם תרחיש, לא כזה קיצון, אבל אפילו משהו כזה. צרצרי. אני חוזרת רגע בדיוק לציפייה הזאת, של גם אם יקרה משהו, יש צה"ל. צה"ל יבוא, די מהר. כאילו, אתה יודע, שמענו את הראיון עם אלי שרעבי, שאיך שהתחיל שם האירוע, הוא אמר, מה, יש פה שלדק בתוך היישוב, אנחנו עוד שנייה הם מחסלים את זה. וזה מאוד מזכיר לי, אתה יודע, יש פסוק בתהילים, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. כאילו, הציפייה של האדם המאמין, שכשהוא יהיה במצוקה, הוא ירים עיניים להרים, ואלוהים יבוא להושיע אותו. ואני חושבת על הסיטואציה הזאת, שיושבים בממד, ופתאום מבינים שיש את הדבר הזה בחוץ, ויש ציפייה שהצבא יבוא, והוא לא בא. אבל אני חושב שהפסוק הזה הוא יותר עמוק, אבל גם יותר מדבר על משהו שאתה מגיע למצב שאתה לא מאמין בכלל, שמישהו יכול לעזור לך, אז אתה כאילו מרים, אשא עיניי אל ההרים, זה כאילו כבר, אני לא באמת מצפה שזה חוץ מאיזה כוח אלוהי שיבוא לעזור לי. פה יש מדינה, יש צבא. הם אחראים על הביטחון של התושבים. אני לא נושא עיניי אל ההרים ואל השם, נושא עיניי אל המדינה ולצבא, שאמור להיות שם בשביל להגן עליי. אני לא עכשיו מתפלל את זה. זה לא, אני אמרתי לנטלי, עוד חצי שעה, יהיה פה F-16, יהיה פה מזכרים, יום עצמאות באוויר, הבית ירד ואת זה, אבל יהיה פה זה, כי יש צבא. אבל כן, אחרי כמה שעות אתה נושא עיניך אל ההרים. אז אני אומרת, הציפייה של האדם המאמין שאלוהים יושיע אותו, מזכירה לי את הציפייה הזאת, בדיוק לא כזה מחוסר אונים. לא, הם יבואו, אבל אז הם לא באים. ואני מנסה רגע, אני רוצה להסתכל על הרגע הזה. האם אתה זוכר את הרגע שבו הבנת, אנחנו לבד, הם לא באים? כן, שעידו שלח לי הודעה שהם נלחמו לבד מול 100 מחבלים, ושחצי מהכיתת כוננות נהרגה מול הפנים שלו, חברים הכי טובים שלו, חברים הכי טובים שלי. ואתה מתחיל לקבל הודעות מכל אנשים בקיבוץ. שאתה מבין שהקיבוץ נכבש בשעה 7:30 בבוקר, ואין אף אחד שמסתובב בקיבוץ והורג מחבלים. אתה מבין שאנחנו לבד. שגם אם עכשיו ייכנס כוח צה"לי, לא משנה באיזה גודל, אנחנו כבר במצב לא טוב. ואז, מה קורה כשהאמונה הזאת שכל החיים גדלתי עליה, שצה"ל הוא הכל יכול הזה, שלא משנה מה יהיה, הוא יבוא, ותוך חצי שעה יתפעל את האירוע, כמו שאתה אומר, מה קורה לך בפנים, באמונה הבסיסית הזאת, כשהיא קורסת? יש כמה הנחות יסוד שאמרת שהן לא מדויקות. אוקיי. אני במשך הרבה מאוד שנים, מ-2014, מנסה להעיר את האזור ואת הציבוריות הישראלית ואת ההנהגה הישראלית ולהגיד שמה שקורה ברצועת עזה זה משהו שצריך לטפל בו. אחרת, עוד ב-2014 שהקמתי... דור הקסאמים. בדיוק, דיברנו על זה. דיברנו על זה שרצועת עזה זה לא בעיה גיאוגרפית, זה בעיה לאומית. ומתישהו זה ילך ויגדל, ואם לא מטפלים בבעיות שהן קטנות, הן גדלות. זה טבען של בעיות.
וצה"ל אמר לנו כל כך הרבה פעמים בטוח לפה תחזרו, וחזרנו וזה לא היה בטוח, בוא נגיד האמון שלנו עם המערכות של המדינה, תמיד היו באיזשהו קונפליקט. זאת אומרת, היו לך ספקות באמונה, עוד קודם. אתה רוצה להאמין, כי אתה גר, בניתי בית, גידלתי ילדים שם, ראיתי את העתיד שלי שם, יש לי עסק בקיבוץ סעד, שזה קיבוץ דתי ממש, כאילו זה המקום ש50 שנה קדימה שם. זאת אומרת, כן רציתי להאמין, ועדיין, מה שאת מתארת הוא נכון, מה שקרה בממ"ד זה שנשברו כל האמונות הבסיסיות שלנו במערכות המדינה מהיסוד. תחושת חוסר האונים היא משהו שמאוד קשה לבטא במילים, שחברים שלך ממשיכים לשלוח לך הודעות נורא קשות, שאח שלך שולח לך הודעה שנכנסים אליו מחבלים לדירה, בשעה 10, 3.5 שעות אחרי שהתחילה המתקפה, ברור שהמשבר אמון הוא כזה שאתה אומר, הם כולם כשלו מלמעלה עד למטה ואין להם מה, כאילו, אין דרך לשקם את זה בכלל. והנה אנחנו, 1.5 אחרי, לא כמו ועדת חקירה ממלכתית, יש תחקירים פרטאצ'ים כאלה של הצבא. והאתגר הלאומי פה של לשקם את האמון בין התושבים לבין המערכות המדיניות הוא אתגר לאומי. ונראה שלא מתייחסים לזה באותה רמה שהייתי מצפה שהתייחסו לזה, וההתייחסות היא בקלות ראש. וגם התחקירים של המערכות הביטחוניות הם ללא אחריות אישית. הם סוג של כסת"ח אחד גדול. אבל החבר'ה האלה מסתכלים למעלה על הפוליטיקה, הם אומרים, למה שניקח אחריות? למה שנשים שם מאחורי כל כשל? לא צריך. אם הם לא עושים את זה ולא לוקחים אחריות ולא מקימים ועדת חקירה ממלכתית שתחקור את כל הדבר הזה, למה שאנחנו נהיה הראשונים לעשות את זה? ואז בעצם אנחנו רואים פה הידרדרות מאוד עמוקה של התושבים, לפחות בכפר עזה, ברמה האישית שלי, עם המדינה. אנחנו צריכים לזכור שגם כשיצאנו מהממ"ד לא הייתה מדינה. לולא ארגונים אזרחיים, היינו רעבים ללחם והיינו עירומים. לא היה לנו איפה לגור ולא היה לנו זה, והיינו מקבצים נדבות באיזושהי, כאילו זה היה המצב. המדינה לא התעוררה גם אחרי הרבה מאוד זמן. כל עם ישראל, שם גילינו את עם ישראל היפה, כאילו ידענו שהוא קיים עוד הרבה לפני, שמיד עזרו לנו והביאו לנו בגדים, והביאו לנו משחקים לילדים, והביאו לנו כאילו דברים חומריים שלא היה לנו, באותו רגע אתה לא באמת צריך כלום, כי אתה לא... אתה לא צריך כלום חומרי, אתה... בדיוק, אתה לא באמת רעב, לצורך העניין, אתה לא באמת אכפת לך איפה אתה ישן, כי המצב הנפשי שלך הוא... קשה גם להסביר את זה, אבל לא הייתה מדינה, גם כשיצאנו מהממ"ד וציפינו שתהיה מדינה, לא הייתה. וברור שהכשל הוא צבאי. ב7 לאוקטובר, 6:30 בבוקר, הכשל צבאי נקודה. אבל אחרי 4-5 שעות, אתה מצפה שהמדינה תיכנס לאירוע. ושם מתחיל גם להיות בעיה, כאילו שאתה רואה שלא מתפקדים. זאת אומרת, משבר האמונה הוא לא רק בצה"ל כגוף מקצועי שלא עשה את מה שהוא היה צריך לעשות, אלא במדינה שפשוט לא מתפקדת. תראי, במשך לא מעט שנים העברנו כסף לארגון טרור. ממשלת ישראל, אני חוזר למשפט, ממשלת ישראל העבירה כסף לארגון טרור. מימנו ארגון טרור כדי שלא ייראה לנו. פרוטקשן. ראינו בו, לא אני אומר, אנשים מתוך הממשלה, ראינו בו כנכס, טיפחנו אותו, העדפנו אותו על פני הרשות הפלסטינית או על כל גורם אחר, וככה התייחסנו אליו. חשבנו שהוא מורתע. הדברים האלה מחלחלים לכל זרועות הביטחון. התפיסה הפסיבית של להכיל את האויב היא מה שליוותה אותנו במשך 20 שנים. שאנחנו דרשנו לסיים את העניין הזה בכל דרך. להציג איזשהו חזון או אסטרטגיה לאזור הזה, צחקו עלינו. חבר'ה, זה מה יש. האירוע הזה של זה מה יש,
זה האנטי-ציונות, אנטי-יהדות, כל מה שמזקק את המילים האלה של ישראליות, באסנס של אנחנו פה, נגדל את הילדים שלנו פה במדינה בטוחה, זה האנטי-תזה של כל הדבר הזה. אז תכף אולי נחזור לזה, כי זה ממש כאילו כבר איזשהו, אפילו שבר בתפיסה הציונית, כאילו באיזשהו אופן. אבל אני רוצה לחזור רגע לימים האלה שאתם יוצאים מהממ"ד, ולא יודעים מה קרה לאלון. אמרת איפשהו, מחכים לדפיקה בדלת. חושבים שאנחנו יודעים, צורך. כן, חושבים שעוד רגע מוצאים אותו ומחכים שיודיעו לכם. כן. ואז פתאום הפתעה, הוא חי והוא חטוף, אתם נכנסים לאיזה מוד של עשייה. אתה הולך להחזיר אותו. כן, היה לי ברור שאני מחזיר אותו, היה לי ברור שהוא חוזר, אני ידעתי שזה ייקח, הנחתי שזה ייקח שנה, שנתיים, אבל אמרתי, אני מכיר אותו, אני מכיר אותי, אנחנו לא נוותר. הוא לא יוותר, אני לא יוותר, כל אחד ייתן 200%. אני לא ראיתי בהנהגה הישראלית איזשהו משהו רלוונטי בכלל שיש מה לדבר איתם, כאילו שיעשו איזשהו... אני מההתחלה חשבתי אני צריך ללכת למנהיגי העולם, ללחוץ על קטר, ללחוץ על חמאס. אני חשבתי שזה יבוא משם. וזה מה שעשיתי. אחרי שבוע כבר הייתי בקפיטול, דיברתי עם קונגרסמנים, סנטורים, שגריר קטר בוושינגטון. יודעת, להיות מנכ"ל של עסק משפחתי של מפעל עץ בסעד, אני פתאום הולך במנהרות בקפיטול ומדבר עם אנשים, אבל זה לא ריגש אותי, זה לא עניין אותי, הייתי כאילו... חדור מטרה. חדור מטרה, וגם הייתי חסר פחד, הייתי ברוטלי, לא עניין אותי איך קוראים לך, מה התפקיד שלך, אם יש לך יכולת להשפיע, אז אנחנו נדבר. וגם כשסיימתי שם, אחרי שבועיים כבר הייתי במשלחת באיחוד האירופי, דיברתי עם נשיאת האיחוד האירופי, עם ראש ממשלת האיחוד האירופי, מפלגות בפרלמנט, תקשורת זרה, כאילו דברים, הייתי במקומות ועשיתי דברים שלא האמנתי באמת שאני אעשה. אבל האמנת שתצליח. היה לי ברור שאני אצליח. היה לי ברור, וגם, מה זה היה לי ברור? אני התביישתי לצחצח שיניים בבוקר. התביישתי להתכסות עם שמיכה בלילה, אמרתי, אין לאח שלי שמיכה בלילה, אין לו מברשת שיניים עכשיו, מי אני כאילו? קשה לך? מה קשה לך? מה אתה מבין בכלל על קושי? מי אתה בכלל שיכול זה? התביישתי לצחצח שיניים. ואמרתי, אני לא יכול לחיות עם התחושה הזאת. אז אני אעשה הכל בשביל להחזיר אותו. אז אם זה אומר עכשיו שאני צריך לתפוס אנשים מהז'קט, ולהוריד אותם זה ולשטוף אותם, אז זה מה שקורה. דיברתי עם נשיאת הצלב האדום גם, שיחה קשה. אבל זה לא עניין אותי. כי אני אמרתי, יש לי פה משימה, ואם צריך להזיז אנשים שיזוזו לא בנוח בכיסא שלהם, ולהגיד להם דברים לא פשוטים, אז זה מה שנגיד עכשיו. כי אני לא יודע איזה גלגל שיניים אני אזיז, שיזיז את הגלגל שיניים הבא, שיזיז את הגלגל שיניים הזה. ככה אני ראיתי את זה. אבל מאוד מאוד האמנת שזה יצליח, וזה לא הצליח. לא בגלל משהו שעשיתם או לא עשיתם, אלא הדברים הסתיימו בצורה הכי גרועה שאפשר לדמיין. כן. לא רק שאלון לא יצא חי, לא שוחרר, אלא שהוא באמת בטוויסט כל כך טרגי, נהרג מאש צה"ל. זאת אומרת, כאילו אני חושבת על הדבר הזה של אותו גוף שלא בא להציל אתכם, וכאילו האמונה בו נשברה כשאתם יושבים בממ"ד, בטעות טרגית, גם מסיים את הסיפור של אלון. כן, עוד פעם, שבאו להודיעו לנו, כמו שאמרת, לא דמיינתי תרחיש שהוא לא חוזר. היה לי ברור שהוא חוזר. אני גם ידעתי שהחבר'ה של כפר עזה נחטפו לצפון הרצועה, אצלנו היו רק נוח'בות, אני יודע שנוח'בות זה... הכינו מקום בטוח ומסודר לחטופים. לא כמו בדרום הרצועה, ששם זה היה כאילו חמולות, רועי צאן, ג'יהאד וזה וזה. נוח'בות, יש להם מקום. אמרתי, טוב, הוא יהיה במנהרה שלו, שנה, שנתיים, יוצא. אז היה לא היה לי ספק שהוא יוצא. לא רק שהוא יצא, הוא מת אדם חופשי. וכן,
האירוע שבו אנחנו מבינים באיזשהו שלב צה"ל הוא זה שהרג אותו בשוגג, זה עוד אירוע קשה. כשהודיעו לנו, זה היה כאילו ביום שישי, ב16:00 בצהריים, זה היה מנוהוור. ואני זוכר רק את המשפט הראשון שהודיעו לנו, אחרי זה הכל היה שחור. אמרו לנו, אלון נהרג בפעילות מבצעית, ואני זוכר האוויר יוצא מהגוף, אני רואה רק שחור, אני ממש מקווה למות באותו רגע, ממש מקווה להתרסק, פשוט לחדול את הסיפור הזה. לקח לי זמן להתאושש אחרי השביעי, זה היה מוקדם. כל כך הרבה חברים שעוד לא הספקתי בכלל להתאבל עליהם, והייתי בעשייה, אז אתה לא... ופתאום אתה מבין מה שהיה, וגם כשהם מביאים אותך לתחקיר שם בגלילות, בשביל להגיד לך מה היה, אתה מבין שצה"ל, או הפיקוד הבכיר בצה"ל, זה אנשים בינוניים. זה אנשים מרובעים. אתה הבנת את זה עוד בשביעי, ועכשיו אני שואל אותם, אחרי כל הסיפור שהם סיפרו לנו בתחקיר, על מה שהיה וכל הדברים האלה, אתה אומר להם, תגידו, לא היה תרחיש של חטופים שמשתחררים מהשובים שלהם, ואיך צה"ל חובר אליהם? אמרו לי לא. אתם תגידו, ידעתם אחרי שבוע שיש יותר מ-250 חטופים ברצועת עזה, שזה לא כזה שטח גדול. לקח לכם 3 שבועות להיכנס לרצועה, המטרה השנייה של המלחמה זה להחזיר חטופים, ולא ישבתם אחד בכל צה"ל הגדול בתוך איזה חדר עם קנקן תה ועוגיות, ואמרתם לו, עכשיו תחשוב על מה תרחישים לסיפור הזה של החטופים? אמרו לי לא. אמרתי לו, אז מה אתם עושים שם? אני כאילו, לחסל את חמאס, חסלו את כולם, אני בא איתכם על הכיפק. אני מסתובב כמו טמבל בכל העולם, מדבר עם כל מנהיגי העולם, נער אותם. יש לי אישה בהיריון מתקדם בבית עם תינוקת ואני לא רואה אותם, כי זה מה שאני עושה כל הזמן, כי לא אכפת לי מכלום. אני לא אבא, אני לא בן אדם, זה מה שאני עושה. ובמקום ללכת להסתובב בכל העולם, הייתי צריך להסתובב בשטחי כינוס, ולחלק תמונות של אח שלי. את יודעת מה קרה אחר כך? חילקו תמונות של חטופים בשטחי כינוס. כן? כן. אז אני אומר כאילו, וברור שהאירוע הזה של אח שלי זה מיקרו של מה שקרה בשביעי. יש פה איזושהי קונספציה, כאילו משהו כזה נורא, ויש פה כישלון מודיעיני וכישלון מבצעי. ומה זה משנה מה המטרות של המלחמה? זה לא משנה בכלל. אז יש מטרות. מה זה המטרה השנייה להחזיר חטופים? זה בשביל להרגיע את המשפחות של החטופים, שהיא את המטרה הזאת. אני זוכרת אותך בלוויה של אלון, זכות שראיתי את זה בטלוויזיה, וראיתי אותך מדבר. זה היה לפני שהכרנו אותך, כן? עם ישראל. ואני זוכרת שראיתי אותך מדבר ואמרת מילים, זה כאילו היה שם איזה משפט שלא יצא לי מהראש, לא נשכח ולא נסלח למי שבגד בנו בשביעי, לממשלה שהמיטה עלינו אסון, נרדוף את האחראים, הם יצטערו. ואני זוכרת שהסתכלתי עליך ואמרתי, וואו, זה בן אדם שהוא לא רק כועס ומאוד אבל כמובן, הוא במשבר אמונה רציני. עכשיו אני, מתוך הזדהות אני אמרתי את זה, כאילו, וממש הרגשתי שזה אדם במשבר מול העולם, וזה היה מאוד חזק לראות את זה. זה היה מאוד, את יודעת, עדיין המשבר אמון הזה קיים. וזה לא להאמין שאחרי 1.5 שנה אנחנו עם אותם אנשים שמחליטים על ההווה שלנו ועל העתיד שלנו. אני חושב שזה בלתי נסבל. האנשים שהיו אחראים על האסון הכי גדול שקרה לעם היהודי מאז השואה, מנסים לנרמל את האירוע הזה. אירוע. מה שעברנו. מנסים, כאילו זה עוד יום. מנסים לזרוק אחריות אחד על השני. כאילו את מי זה מעניין? אתם פשוט לא רלוונטיים. אתם לא קשורים. הוא עם שלם שמחכה שפשוט תלכו. פשוט תנו לנו לבנות המדינה. תנו לנו לשקם אותה. יש פה עם מדהים. ואתם פשוט הורסים לנו את זה. אתם כל דקה שאתם שם, אתם פשוט הורסים יותר. וכן, מי שהיה אחראי ישלם את המחיר, אין ספק. אני קופצת רגע שנה אחר כך,
לטקס של המשפחות ב-7 באוקטובר 2024. ולנאום שלך, שהוא באמת, לא רק אני חושבת, היה סוג של נאום מכונן. ואם אני מקשיבה למילים שאמרת שם, אז היה שם לא פחות אולי כעס והתחת אחריות במי שאשם, אבל אני כבר הרגשתי, רק מהתבוננות מהצד, פחות את המשבר. כאילו, היה שם הרבה מאוד השראה ותקווה, והקריאה הזאת, קומו, מה התהליך שעבר, כאילו, איך הגעת מהנקודה הזאת לנקודה הזאת, ממשבר אמונה מאוד מאוד משמעותי, כן. למצב שבו אתה מסוגל לקום ולהגיד, אנחנו בונים, בואו נבנה ביחד. קודם כל, הכעס והזעם והעצב קיימים באותה עוצמה. שום דבר לא שכח, כאילו, מבחינה הזאת. 2.5 שבועות אחרי שאח שלי נהרג, נולד לי ילד. וזה אירוע אני חושב שיחזיק אותי מעל המים. כי הסתכלתי עליו ואמרתי, טוב, איך אני יכול לגרום לזה שלוי יגדל בתוך מדינה בטוחה ומשגשגת, והוא לא יחווה 1% ממה שאני חוויתי. איך אני בחלקת אלוהים הקטנה שלי יכול להביא להבראה של החברה, לתיקון של המדינה, אפילו ברמה מאוד קטנה. ואז הקמתי את העמותה של אלון בניית מדינה למופת, שהמטרות שלה זה הנצחת אלון באמצעות שינוי השיח בחברה הישראלית, והצמחת מנהיגות חדשה ברמה המקומית והלאומית. והתחלתי להסתובב בין קהילות. יש בעיקר בהתחלה בדרום קהילות שעברו את מה שעברו, בעיקר אנשים, קהילות שיש להם משפחות חטופים, משפחות שכולות, מפונים. והתחלתי לדבר על מה שאנחנו רוצים שיהיה, על איך אנחנו בונים את זה. היה ברור לי שהתיקון יבוא מכל עם ישראל, או מרוב עם ישראל. ברור שיש חלקים בתוך העם מדבר עליהם, לא בתוך הגבולות גזרה, אבל ברור לי שיש הסכמות נורא רחבות שאפשר להגיע עם הרבה מאוד חלקים בעם. יש מחנה משותף נורא רחב. זה היה משהו שאתה הרגשת, אפשר לומר שאולי היום, תכף נקפוץ על זה, אולי היום אתה יודע את זה, אחרי שנפגשת עם כל כך הרבה אנשים. אבל בנקודה שבה יצאת לדרך, איך ידעת את זה? איך זה היה אמונה או שזאת הייתה ידיעה? היה ברור לי שהשפה שבה אנחנו משתמשים והדרך שבה אנחנו מגבשים את הדעה שלנו היא מכריעה לגבי איך אנחנו נשתקם כחברה. היה ברור לי שאנחנו צריכים לאחד את השסעים החברתיים בינינו בשביל שנוכל לנצח כל אויב חיצוני, בשביל שנוכל לקדם כל שינוי בתוך המדינה. היה ברור לי שזו משימה לאומית, זו משימה ראשונה, והבסיס לשינוי זה השפה שבה אנחנו משתמשים. והיום, במשך בוא נגיד 20-30 שנה, בנינו פה מחנות מדומיינים. אני לא חושב שהם באמת קיימים. משתמשים בכל מיני מילים שפעם היה להם איזה משנה אידיאולוגית, והיום לא באמת מחזיקים משהו. והיה ברור לי שאם אנחנו נשנה את הדרך שבה אנשים מקבלים את המסרים האלה, יהיו יותר ספקנים, ישאלו יותר שאלות, יבינו מה זה אומר, ואז ידעו להתווכח ולהתפלמס אחד עם השני, אז יהיה לנו פה משהו אחר. הרי יש פה פסיפס אנושי מטורף, כאילו, עם ישראל מורכב מכל כך הרבה תרבויות. סבא שלי עלה מארגנטינה, אבא שלי נולד באיראן. אשתי, אבא שלה נולד בגרמניה, אמא שלה מרוקאית. כאילו, יש פה פסיפס אנושי מטורף, ובמשך 20-30 שנה פשוט הבליטו את כמה שונים אנחנו אחד מהשני, וכמה אין שום סיכוי שאנחנו יכולים להסתדר ולבנות פה משהו. במקום לקחת את הדבר הזה, המדהים הזה, לעשות אותו ביחד, איזשהו כור היתוך שמדבר על בנייה, וכל אחד יביא את הדעות שלו לתוך הדבר הזה, ונבנה פה איזושהי מדינה שכולם מרגישים בה מיוצגים, ומרגישים שהקול של כולם הפכו אותנו, בנו בינינו גדרות, הפכו אותנו למשוסעים ומפולגים. אתה חייב להשתייך לאיזשהו מחנה. מי שלא במחנה שלי הוא האויב שלי. זה הבסיס לכל ויכוח במדינת ישראל. מי שלא במחנה שלי הוא האויב שלי. אין שום דרך לבנות ככה כלום. אין שום דרך. היה ברור לי שאם אני אדע לפרק את המחנות האלה,
לפחות ברמה הטרמינולוגית, הסמנטית, יהיה פה בשלות. אז מה עשית כדי להתחיל לפרק את ה... הלכתי, בוא נגיד, מאפריל שנה שעברה, מאי שנה שעברה, התחלתי לדבר בקהילות, והתחלתי לדבר על החזון, מה אנחנו רוצים שיהיה. גיליתי שאם מדברים על מה שרוצים שיהיה, ולא על כמה חרא פה, לאף אחד לא באמת אכפת למי אתה מצביע, מה אתה רוצה? אתה רוצה שיהיה פה טוב? איך אנחנו משיגים את הטוב? אתה רוצה שיהיה פה בטוח? אתה רוצה שיהיה פה משגשג? אתה רוצה אוקיי, אז בוא נדבר על מה אנחנו רוצים שיהיה פה, ונגזור אחורה ונעשה את זה, ופתאום אתה מבין שכל השפה הזאת של שמאל, ימין, מזרחים, אשכנזים, דתיים, חילונים, שזה כאילו, אולי יש, אולי אין, בסדר, נלך איתה. זה פתאום חסר משמעות, כי יש סדר עדיפויות. יש לי חברים שעדיין חטופים בעזה, יש ועדת חקירה ממלכתית שטרם קמה, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים להפיק לקחים. זאת אומרת, מחר יכול לקרות עוד 7 לאוקטובר, כי אין פה מישהו שהפיק לקחים ואמר, אני אחרי, אני בודק. אין פה שוויון בנטל, יש פה אוכלוסיות שלמות שלא משרתות. וכל האנשים שהיו אחראים על הדבר הזה עדיין קובעים איך ייראה ההווה ואיך ייראה העתיד. אם אנחנו יכולים להגיע להסכמה שהדברים שהכי חשובים לנו כרגע זה הדברים האלה, לטפל בהם. ברמה אפילו של התיקון הבסיסי, ההתחלה, אנחנו מגלים שכמעט אין חלק בעם ישראל שלא חושב שזה מה שצריך לעשות עכשיו. ואז נורא קל לדבר על מה אנחנו רוצים שיהיה. אם אתה רוצה כל מיני דברים אחרים וזה, אז אפשר לדבר עליהם ביחד ולהגיע לאיזושהי הסכמה. לא צריך לקרות מצב שיש איזושהי עריצות רוב כזאת, שבו מחליטים משהו כזה נורא מסוים, ואומרים, זה מה שזה חברים. הרי יש מטוטלת, זאת הבעיה, שכאילו עכשיו זה פה, וכשהמטוטלת תעבור לצד השני all the way. במדינת ישראל, הגבולות משחק התערערו. מה שאנחנו צריכים לעשות, לדעתי, זה לחזק את המוסדות הדמוקרטיים ואת גבולות המשחק, שלא משנה מי יגיע לתוך הדבר הזה, לתוך האירוע הדמוקרטי של מדינת ישראל, זה בתוך גבולות משחק נורא ברורים ונוקשים. כשאני שומעת אותך מדבר, אני אומרת, זה נשמע לי שהאופן שבו, כאילו, אתה לא חושב דברים יותר טובים היום על המדינה, אם המדינה היא המנהיגים והמערכות. באיזשהו מקום אני מבינה שהדרך שלך לשקם את האמונה שעבדה, זה להגיד המדינה היא לא המנהיגות, המדינה זה אנחנו, המדינה זה העם. זה ממש ככה, אני חושב עוד פעם, אחרי הטקס בכלל הסתובבתי הרבה יותר, לא רק בקהילות מפונות וזה, הסתובבתי בכל הארץ. 4 חודשים האחרונים אני מסתובב כמעט כל יום, לפעמים פעמיים ביום, מדבר עכשיו שדיברתי כבר עם עשרות אלפי אנשים, אני יכול להגיד בכיף. כאילו מטווח גילאים נורא, זה מתמקד בחבר'ה צעירים, אבל... ומדבר עם כל כל החלקים שיש בעם. כל הגיוון הדמוגרפי והסוציולוגי והפוליטי. הכל, אומר את הדברים האלה. הוא מדבר ככה, נורא בגובה העיניים, נורא לא לרצות אף אחד, מאוד מאמין במה שאני חושב, וזה בסדר גם לא להסכים איתי דרך אגב, כאילו זה חלק מהעניין. ואני מגלה שאנחנו, אחוז נורא גדול בעם ישראל הוא הומלס פוליטי, הומלס אידיאולוגי, מרגיש אבוד. הוא מרגיש אבוד כי אני שנייה חוזר רגע לקטע של המחנות, שמנסים לשבץ אותנו באיזשהו מקום, שזה לאו דווקא מתאים לנו. והרצון הזה להשתייך לאיזשהו מחנה, הוא באמת, הוא אינרנטי, הוא גנטי, אתה חייב להיות בקהילה כדי להרגיש, זה בסדר, זה טבוע בנו. אבל המחנות שחולקו פה הם מחנות כל כך דיכוטומיים, שזה הכל כזה נורא בינארי, 1 או 0, שחור או לבן וזה, ויש תחום אפור שאנשים לא מבינים שהחיים הם מורכבים, כאילו קשה להם מאוד להבין את זה, כי מה שאנחנו מקבלים מכל הסביבה, זה או שאתה זה או שאתה זה, אבל אתה יכול להיות גם מזה וגם מזה וגם מזה וגם מזה, וזה יכול להתקיים. כשאומרים משבר אמונה במדינה, אז זה יכול להיגמר במישהו שמחליט לקום וללכת, נכון? להגיד, זהו, אני האמנתי שהמדינה תשמור עליי, תגן עליי, היא כל יכולה, היא טובה, היא זה. האמונה הזאת התרסקה לי, וכמו כל משבר אמונה, אגב, לא משנה במה אתה מאמין, אופציה אחת להתמודד עם המשבר זה ללכת, כאילו להגיד, אוקיי, טעיתי, ואני מחפשת לי דרך אחרת. אבל הדרך השנייה היא להגדיר מחדש במה אני מאמינה.
ואתה בעצם, אנחנו מאמינים בעצמנו. המדינה זה אנחנו. זה לא, בכוחנו לבנות את זה מחדש. לגמרי. אני חושב שאין לנו מדינה אחרת. אין לנו צבא אחר, אין לנו שב"כ אחר. זהו, כי בצבא זה קצת יותר מורכב. כי הצבא הוא לא... איך משקמים את האמון בצבא? כאילו, יש שם התרסקות מאוד מאוד רצינית של... באמת, הגוף הזה שלא בא להושיע ואמרת בעיניך ומההיכרות שלך בינוניות וחוסר יצירתיות. עכשיו, אין לנו צבא אחר. אין לנו... מה עושים עם זה? איך... כל שינוי, גם אם הוא מבעבע מלמטה, זה צריך להתחיל מלמעלה. זאת אומרת, גם השינוי בשיח וגם השינוי בכל זה. בסוף, המנדט צריך לחזור לעם. והעם צריך להחליט מי יוביל אותו. אנשים שיובילו אותו, אלה אנשים שצריכים להבין שכל מה שהיה עד עכשיו זה לא טוב. השינוי דיסקט צריך להיות 180 מעלות. זאת אומרת, באיך שהם רואים את הדברים. גם התפיסה הביטחונית, תפיסה חברתית, תפיסה כלכלית, תפיסה של איך אנחנו, תפיסה משטרית אפילו. איך המוסדות הדמוקרטיים מתקיימים, איך האיזונים והבלמים עובדים, או לא עובדים. ואני חושב שההנהגה שתבוא ותגיד איך היא הולכת לפתור את זה, איך היא הולכת לשקם את האמון הזה, כי בסוף, אני רוצה להגיד משהו לא כזה קשה, אבל אפילו צה"ל זה לא המשבר אמון הכי קשה, כי בסוף צה"ל הוא גוף שהוא יותר פתוח, זאת אומרת, התחקירים שלו הם לא... שירות הביטחון הכללי, הוא לא יכול בכלל להגיד, או קרוב התחקירים שלו הם מצונזרים, הוא לא יכול להגיד אפילו, גם אם הוא מאוד רוצה, איפה הוא כשל, ואיך הוא מתכוון לשקם, הוא לא יכול. זה גוף... הוא לא יכול להגיד, אבל הוא יכול להגיד לעצמו. השאלה אם אתה מאמין לו, שהוא מפיק את הלקחים, עזוב מה הוא מפרסם, עזוב מה הוא אומר לנו, נניח שהכל חסוי. כשאני מדברת על אובדן אמון, אובדן אמונה, זה האם אתה חושב שהם עצמם, בתוך עצמם לבין עצמם, באמת עושים את הבדיקה הזאת, האם אתה מאמין שהם יכולים לתקן? כי אם התשובה היא לא, מה אנחנו עושים? אנחנו לא, כאילו, ואז אם האופציה להגיד לא, היא לא אופציה, כי אנחנו לא יכולים לחיות עם האופציה שלו, אז אנחנו כבר ב-wishful thinking, אנחנו כבר רוצים להאמין. בואו אני אתן לך משל קטן, אולי מזה תביני. לא עבדת בנוי, אני מניח. לא. אבל שתלת עץ בוגר פעם, או שראיתך? כן. שותלים עץ בוגר, שמים איזה 4 שדריות וקושרים לו חוטים. מדינת ישראל שהוקמה ב-48, צריך להקים אותה מהר, לא היה זמן עכשיו לשים שדריות, לחזק את הדברים. אמרו כאילו יאללה. והעץ הזה ששתלנו בלי שדריות, בלי כלום, הוא הלך והתעקם עם השנים. וצמחו שם ענפים מתוך העץ הזה, שצמחו כל מיני ענפים, כל מיני כאלה, מתוך המערכת, מתוך העץ. העץ התעקם והגיע לאיזשהו מצב שהוא כבר סכנה, כמו שראינו. או נשענים על אותם תפיסות, העץ הוא עקום, העץ כבר עקוב. הדרך היחידה שאני מכיר לתקן את האירוע הזה, זה לקחת את העץ הזה, לשים אותו בצד ולשתול עץ חדש ולשים שדריות, כמו שאנחנו רואים. זאת אומרת, אני לא מאמין שאנשים שהיו אחראים על השביעי יכולים לתקן את האירוע הזה. וואלה. אתה אומר צריך עץ חדש. צריך עץ חדש, וצריך להגדיר פה חזון ברור למדינה. לאיך אנחנו רואים את המדינה, איך העם רואה את המדינה. כי ברור לנו שהנציגים שלנו בפוליטיקה וגם בצבא, זה לא איי. ואני אומר לך, משיחות רבות שאני עושה עם אנשים בכל החברה הישראלית, רובם מרגישים לא מיוצגים. הקול שלהם לא נשמע. ומה שאנחנו רואים היום, זה בעיה. ואנחנו מדברים על, הזכרת את המילה הנהגה. והמילה הנהגה, מנהיגים, יש הרבה ערכים שהם אינרנטיים בתוך הדבר הזה שלא מתקיימים. זאת אומרת, תחושת אחריות, תחושת שליחות. מדברים על נבחרי ציבור, שמשרתים את הציבור. אני לא בטוח שהציבור מרגיש שמשרתים אותו. אני לא בטוח שהציבור מרגיש שהאינטרס הלאומי לנגד עיניהם, כמו האינטרס האישי.
ואני חושב שכשאנחנו מסתכלים ואני מדבר עם אנשים וזה, אז המשבר אמון הוא שם. אתה מרגיש שהמנהיג שלך, או המנהיגים שלך, שמים את האינטרס האישי שלהם לפני האינטרס הלאומי. יש שם איזה משהו בעייתי. דיברנו פה על משברי אמונה במובן הלא דתי שלהם, כי כל אדם מאמין במשהו. ודיברנו פה על האמונות שהיו קודם, ובצה"ל, במדינה, הם נשברו והם נבנות מחדש, ואפשר לבנות אותן מחדש. אבל במקביל, אתה יודע, יש גם אירוע דתי, שקורה, אירוע אמוני במובן הקלאסי של המילה, ואנחנו רואים איזושהי תופעה בתקופה האחרונה של אנשים שלא חיו כאנשים דתיים או כאנשים מאמינים, עוברים איזה סוג של התחזקות, עם מרכאות, בלי מרכאות, לא משנה. וגם אני חושבת אנשים מהרקע, קיבוצניקים כאלה מהעוטף, שפתאום מדברים על איזושהי התחזקות, אתה יודע, אומרים אין אתאיסטים בשוחות, אין אתאיסטים במנהרות, אין אתאיסטים במצוקה. איך אתה רואה את זה? אתה יכול... אבא שלי הוא בא מבית מסורתי. הוא גדל באשקלון. כל הצד של אבא שלי בכלל מאשקלון זה צד מסורתי. אבא שלי עזר להקים את הבית כנסת בקיבוץ כפר עזה. אני הייתי המצטיין בהשלמת מניינים. וואלה. כי גרתי קרוב לבית כנסת, אז הייתי מקבל דפיקה בשעה וחצי בבוקר, הייתי יאללה, לכיפק. אני לא יכול להגיד שאני מאמין גדול. אני כן יודע שאבא שלי לא צם בכיפור האחרון. אז אני מזהה תזוזות. והוא כן צם קודם. כן. מה? דיברת איתו על זה? כן. מה הוא אמר? הוא אמר שהוא הבחור למעלה בריב. הם בריב. כן, ואני מזהה, עוד פעם, כמו שאני מזהה את זה, אני רואה גם אנשים שהיו בחילונות גמורה ושומרים שבת. שהם נדרו לעצמם שהם יוצאים מהממ"ד עם הילד, הם שומרים שבת. מדהים. אני חושב שאם יש לך איזושהי אמונה שבה אתה הולך איתה ומאמין שיש משהו שהוא מוביל אותך או עוזר לך להגיע לאיזשהו סנטר, לאיזשהו שקט נפשי, אני חושב שזה מדהים. אבל כמו שזה חיזק אמונות אצל אנשים מסוים, זה גם החליש לאנשים מסוימים. בלי היה תמיד רגשות מעורבים עם הבחור למעלה. ואני מאוד מאמין שכל אדם צריך לחיות לפי אמונתו. אבל אחרי מה שעברנו אני מאוד מתקשה להאמין ששומרים עלינו. אתה לא מרגיש ששמרו עלינו מלמעלה? אני חושב שזה יותר גרוע אם מישהו היה צריך לשמור עליי והוא לא שמר עליי והלך שלי. ועל עוד הרבה חברים טובים שלי. כאילו, איפה היית? זאת אומרת, באיזשהו מקום אתה אומר, אני מעדיף להאמין שאין, מאשר להאמין שיש ושהוא כשל. בדיוק, כי אם יש ונתת לזה לקרות, אנחנו בבעיה. וכשאבא שלך בריב עם ההוא מלמעלה, אתה יודע, אני שומעת את זה מהרבה אנשים, אנחנו בריב. אני עכשיו ברוגז איתו, אני כועס עליו. אבל אולי הוא גם בסוג של מערכת יחסים כזאת, כמו משבר האמון שלך במדינה, שאתה עכשיו הולך לשקם אותה ולהוכיח שזה אפשרי, אתה חושב שגם הוא בסוף יגיע למצב שהוא מנסה לשקם את הדיאלוג הזה איתו? בוא נגיד שאני עושה קידוש בשישי, הוא שותה מהיין. אוקיי, אז אתה אומר, הוא לא ניתק קשר לגמרי. אם אני לוקחת כאילו אני אומרת, זה משבר אמונה בשלוש מערכות, הממ"ד, הלוויה של אלון, ואחר כך הנאום שלך בטקס של המשפחות, אז מה שאנחנו מדברים עכשיו זה בעצם אומר, מה ששינה אצלך ובנה את היכולת לשקם את האמון מחדש, זה באמת היציאה, הפגישה של המפגש עם עם ישראל, ועם ישראל במובן הישראלי של המילה, וכל הרצון לתקן וכולי. אבל הדבר הזה הוא נורא מסוכן, אתה יודע, זה מזכיר לי קצת אהבה, שאתה מתאהב ומתמסר, ואז לפעמים זה נגמר באהבה נכזבת, אתה חוטף קפה.
ומתאכזב, ואז יש איזה חשש להתאהב שוב. אתה שומר על עצמך, כי אתה לא רוצה לחטוף עוד פעם. ואמונה במידה מסוימת היא כמו אהבה, כאילו, עכשיו אנחנו שנינו מדברים על זה, ויהיה פה שינוי, רוב העם הוא הומלס, ואנחנו נחליף את ההנהגה, ותקום פה הנהגה שרואה את האינטרסים שלנו וכו'. מה יקרה אם זה לא יקרה? מה יקרה אם יגיעו בחירות, והעם ילך להצביע, וההנהגה לא תתחלף? כל הדבר הזה שאתה מדבר עליו ופועל עליו ומאמין שיקרה, לא באמונה, בידיעה, בוודאות, ואני מסכימה איתך על הדבר הזה. זה חייב לקרות, וזה לא קורה. אתה מדמיין סיטואציה כזאת? לא. יש משפט שאני חי לפיו, אם תחשוב כי תיפול כבר נפלת. לא נופלים יותר. מסתכלים קדימה, יש מטרה ומשיגים אותה. וכל העניין הזה של אהבה נכזבת וכל הדברים האלה של זה נגמר. אנחנו חושבים לוגית, אנחנו חושבים קר וברור, ואיך אנחנו משיגים את המטרה, ואיך אנחנו מתקדמים קדימה, ואיך אנחנו רותמים כמה שיותר אנשים לתוך החזון הזה, לתוך הבנייה הזאת. אני לא חושב שזה קל, אני לא חושב שהחיים קלים, אני חושב שיש מלא אתגרים. אבל אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על המטרה ועל החזון, אני באופן אישי מרגיש שזה הדבר. זה מה שגורם לי לקום בבוקר. זה נותן לך אוויר. זה נותן לי אוויר. ואני מרגיש שזה נכון, ואני מרגיש שיש הרבה מאוד אנשים שדבקים בדבר הזה, נדבקים בחזון הזה, בהבנה הזאת. שמי, אתמול הייתי בסדרות, במרכז חסד, התנועה שאני מוביל, קומו, עזרה לשני משקים חקלאים של משפחות שכולות, והשגנו, אפילו לא תקשרנו את זה. עזרנו, אספנו כסף וקנינו את הסחורה שלנו, הבאנו את זה למרכז חסד בסדרות, והבאנו שם גם אירוע קטן, 30 אנשים, שבאו לארוז לאנשים חסרי יכולת. וכל מי שהגיע לארוז, כמובן זה היה... פסיפס של החברה הישראלית. זה ממש ככה. והתחלנו לדבר, ואז אמרתי להם, חבר'ה, מה שעשינו לפני שעה, שארזנו פה 2 טון של עגבניות שרי וכל הזה, והכל היה בצחוקים וכיף, ועשינו את זה ביחד. זה המהות של עם ישראל. זה לקחת את הטקס שעשינו, שהוא נורא גדול, במיקרו-קוסמוס של הדבר הזה, לתוך מרכז חסד בסדרות, עם 30 חבר'ה, שכל אחד עם רקע אחר, עם דעה אחרת, עם זה, אבל הנה, הבנו שביחד אנחנו יכולים לעשות דברים מדהימים, ושארזנו וצחקנו ועשינו והסתלבטנו אחד על השני וכל זה, לא שאלתי אותך למי הצבעת, מה אתה חושב על להתיישב שם, מה אתה חושב על שלום, אנחנו התעסקנו בכאן ועכשיו, התעסקנו בזה, וראינו את כל כאילו, עוד פעם, אני מדבר על מיקרו-קוסמוס, כן? איך עם ישראל, כשהוא עושה משהו חזוני או משהו כזה טוב וממלא, כל המחלוקות הן כאילו... ודיברנו על זה, ודיברנו על מה שאמרנו פה, דיברנו שם, עם אנשים שהם באים מזה, ופתאום אתה רואה שהסימונים נופלים לאנשים. עכשיו, וואלה, כאילו, מה זה הדבר הזה? למה אני רואה בטלפון ומקבל משהו ואז אני נהיה עצבני? למה אני, כאילו, אני יודע מה זה אומר בכלל מה שאמרו לי פה? כשאני מדבר עם אנשים, אני רואה את זה, כאילו, וזה מה שזה עושה לי להרגיש ממש, כאילו, גם אם ההתקדמות היא לא רואים אותה או מרגישים אותה, גם צעד, מבחינתי זה המהות. ואתה מאמין שזה יקרה? ב100%. אבל אם זה בכל זאת קורה, יש בחירות, העם הולך להצביע, ונבחרת אותה הנהגה. אני לא יודע לסרטט את כל התרחישים, נקרא לזה הרעים או השליליים. אני יודע להתייחס לבעיה, דיה לצרה בשעתה. אני יודע שעם ישראל מבין שמה שהיה עד עכשיו הוא לא טוב. ואני מרגיש רצון להתחדשות רוחבית, של משהו מרענן, משהו אחר, עם דם אחר, דמויות אחרות, מחשבות אחרות. אני באמת מרגיש את זה מהעם.
ובגלל זה מאוד קשה לי לראות בכלל תרחיש כזה, ולהתעסק בזה, זה כמו להגיד, אי אפשר להתכונן למלחמה וגם למנוע אותה באיזשהו מקום. כאילו, אני מתעסק בבנייה, אני מתעסק בלהצמיח את המנהיגות מלמטה, להצמיח אנשים שרוצים להשתלב במערכות הציבוריות בכל הרמות, כדי שכשנגיע לרגע, אז יהיה אנשים חדשים ואחרים כמו שהעם רוצה. אתה יודע, אני שומעת אותך ואני חוששת עליך, אני חוששת עלינו, על כולנו, שאנחנו כל כך לא מתפללים, מאמינים בדבר הזה שיקרה ופועלים כל אחד בדרכו ובדרכה לטובת הדבר הזה שיקרה. ואולי מה שאתה בעצם אומר זה כזה סוג של נצח ישראל לא ישקר, גם אם זה יקרה, כאילו בעצם מה שעשית לאורך כל הדרך הזאת, נאסוף את ההריסות ונתחיל עוד פעם, כאילו... תמיד צריך לחשוב, להסתכל קדימה על המטרה. תשמעי, גם בטקס, אני אקח את זה כי זו דוגמה נורא קלאסית, למשהו שלא יכל להיות. היה לזה כל הסיבות, למה אין שום סיכוי בעולם, שתוך חודש ושבוע, תעמידי טקס של 2.25 עם כל אמנים של ישראלים, בפארק הירקון, שכבר נהיה מוכנים לקלוט שם 120,000 איש. בחודש ושבוע, בסדר? מווידאוים, מעיבודים מוזיקליים, מליינאפ, מהכל. כל כך הרבה דברים יכולו להשתבש בדרך. ואם עכשיו הייתי יושב באיפשהו בסוף אוגוסט ואומר, אני רוצה לעשות את זה, זה ברור לי שזה הדבר, אבל וואלה, כמה דבר, כאילו, והם יבואו ויגידו ככה, והם יעשו את זה, ויהיה פה ויהיה שם. בואו לא נעשה. אין סיכוי שזה יצליח. כאילו זה... אפשר לחשוב על תרחישים לפה ולפה, אי אפשר להתעמק בהם. כי זה מחליש? כי זה מחליש. כי זה גם מבזבז אנרגיה ומשאבים. למה שאני אתעסק במשהו שאני לא חושב שהוא יקרה, אני לא מאמין שהוא יקרה. אני מאמין שמה שאנחנו עושים ומה שאנחנו בונים, זה יהיה הדבר. לא, אבל אתה אמרת משהו נורא חזק. אי אפשר להתכונן למלחמה וגם למנוע אותה. זאת אומרת, במילים אחרות אתה אומר, אי אפשר לפעול מתוך אמונה כשיש לך ספקות. אם אתה פועל מתוך אמונה, אתה צריך שהאמונה שלך תהיה חזקה. אם תחשוב כתיפול, כבר נפלת. אנחנו לא נופלים, אנחנו הולכים קדימה. תודה ליונתן שמריז. מה? תודה לאלוני שכר על הבימוי ועריכת התוכן, לשלומית גולדין הלוי על התחקיר, לניר לייסט על ההקלטה ועריכת הוידאו, לשניר קציר על הצילום, למיכל אטיאס המפיקה שלנו, לאייל לויט מנהל הפרויקט ולדוקטור דוד רוזנזון, מנכ"ל בית אביחי. אתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר בית אביחי ולצפות בפרקים נוספים ובתכנים נוספים של בית אביחי.